אז קחי את הלא משנה. מתן! יש לו המפגר. תגלידי, להשאיר טוב, נו. יאללה, כוחן. הנה החתיך שלנו. יאללה, נו, תעשי, חברים. קצת מטומטמים. אז מה לעשות? אלה החיים. יש לי חברים. קצת מפגרים. הם חברים. אוי ואבוי. אז אחת שקוראים לה אילנה, שהיא קצת מדרובה. אני? זאת הייתה קסם. שהיא קצת מדרובה, זה... ועוד אחד. איזה מיקי. והיא. זאת מתן. מה? זאת מתן. דומה לפיל. לא. תסגרי, תשימי חדש. לא, לא, תעשי את הקטע עם ועוד אחת שקוראים לה שהיא לא שווה שם, כן? ילמור. ועוד אחת שקוראים לה מור. והיא זה בשמיעה. ועוד אחד שקוראים לו מתן. שהוא דפוק מטומטם. חתיך! ועוד אחד שקוראים לו נופר. יאללה, מור. ובודדניקית. מור, לא הבנתי, מה מור? אסור לשיר שיהיו פה פנים. מאיפה למה אבא שלה יבוא עכשיו עם האוטו וייכנס? אז למה? למה? כזה מה מוזיקה. נעשה? מה, נפגרת? ועוד אחד שקוראים לה... מה, אנחנו קורל! עם מכנס כחול וחוזה הוא כמה קשר מור. מור. אנחנו מכיתה הבאה רוצים, לא באמת. הביאו לו מקסימה לי. אז אז אני אתחיל לעשות. מה זה אם זה במקום כל הבנה? מור, תקשיבי לשירים. מה זה מדיכם? מי שאמרת לא. מתי מה קרה? אני יודע, אני אמרתי, תגיע אותם. קורל, בואו נמציא שיר, באמת הפעם. יאללה. כל אחד זורק מילה, יאללה, נגני. תראי לי. מי דיברת שם? ליאור שיר אותו. יאללה, נגני. נגני, נו. נגני. נגנינה. יאללה, הולכים להרמונים? יאללה, הולכים להרמונים. יאללה, בהרמונים. יאללה, קורל, בואו. אבל דודי. מי שם? הבנים. יאללה, בואו נלך. אין לי כוח לבנים. אבל אחרי זה אני חוזרת לפה לבד. מה הם עושים? נגני, נו, נגני, יאללה, נמציא שיר ביחד. יאללה, נו בואו, יאללה, חברים. קצת מטומטמים, אבל בכל זאת, הם מטומטמים. תגיע אותה. אבל מה לעשות? אלה החיים. כל אחד עושה שטויות, מדבר. תעיף את האצבעות, ומור מסתכלת עליי. דם. בואו נעוף להרמונים. יאללה. וזה השיר שלנו, כולם. המומינים. מור אונס, לא, זה בעצם מתן אונס את מור. שתקי. יש לך מזל שהוא כדורגלן, שהוא שוער. עכשיו אתם באותו גודל. אני מעלה את זה ליוטיוב. לא.